אז מה יקרה אם נשלב בין הלוגו של מכבי ללוגו של הפועל? לא יודע, בואו נראה. ניקח את הצבע החיצוני של הסמל ונעשה אותו אדום. אוקיי, זה כבר מתחיל להיות מוזר. בואו נעשה אפילו את הכוכבים בצבע אדום. גם העיגול הפנימי יכול להיות בצבע אדום. כי אני יודע שזה כואב בעיניים, זה ממש מובן לי. את השנה שיש פה אנחנו נצבע בצבע אדום. אתם יודעים, נעשה ממוצע, 2 ו-4 זה 3, אז אנחנו יכולים להישאר עם 3 כוכבים. ואולי את המגן דוד נעשה גם בצבע לבן, אפילו נעשה בצהוב, שיהיה לנו פה עוד אזכור לצהוב, ואת זה נעשה בכחול. טוב, זהו, נראה לי שזה מספיק, אני לא יודע מה איתכם, לי זה כבר כואב בעיניים. אז תודה שצפיתם, אם יש לכם עוד הצעות לשילובים מוזרים, אתם מוזמנים להציע לי כאן בתגובה הראשונה. נתראה בסרטון הבא.